קוטנר. בינתיים מי שהעצים את החמאס במיליארדי שקלים ומאפשר לחיזבאללה לייצר רצועת ביטחון בתוך שטחנו, זה הממשלות ההזויות של הימין. להזכיר לך מי אמר יחיא סינואר שהוא מנהיג פרגמטי? חבר הכנסת קלנר, חבר הכנסת מיכאלי רוצה לסיים את דבריה ואנחנו לא מאפשרים לה. שמענו. בטח, זה אתה זה שאמרת לי לכבוש את עזה. שמענו אתכם. בטח, זה אתה. שמענו ממשלה, ביטחון. אתם אלה. שר נוסף במשרד הביטחון. ריבונו של עולם. ממשלה כפמייקה, אתם מדברים איתנו על חמאס. מפלגת העבודה, מפלגה של יגאל אלון, יושבת פה, הנציגים שלה, יושבים פה ומגינים על מי? אתם מדברים איתנו על חמאס. חבר הכנסת מיכאלי, בבקשה, בקיצור, דוד בן גוריון, יגאל אלון, מתהפכים בקברם. מהרקטות, מהחיזבאללה. ברשותך, אדוני.